שוב אנחנו מוכירים אתכם, שוטרים יקרים, תודה שאתם פה לשמור עלינו ממה שאמרו לי שאסור להגיד, וממשפחת הפשע שגרה שם בעזה 35 ובאדר 69 קיסריה. אנחנו מזמינים אתכם, שוטרים יקרים, במדים או שלא, ביום פקודה, ביום הנכון, כשנגיע מיליון איש לבית של, להצטרף אלינו. 50 שוטרים נרצחו, הופקרו בתחנת שדרות. זה יכול היה להיות אתה, זו יכולה הייתה להיות את. באופקים גם נרצחו שוטרים, הם הפקירו אותם. הממשלה הזאת, ממשלת הפשע, הפקירה אותם, הפקירה אותנו, הפקירה את הילדים שלנו להירצח ולהיחטף. אנחנו מזמינים אתכם להאזין להקלטות מקיבוץ בארי ולהצטרף גם אלינו בקריאה של הדבר שנכון לעשות, למחות ולהילחם עד שהוא ילך, עד שהוא ילך, עד שהוא ישב, עד שהוא ישב, עד שהוא ישב, עד שהוא ישב. ביבי לכלא, ביבי לכלא. המושחת בשלטון, אסון אחרי אסון. המושחת בשלטון, אסון אחרי אסון. המושחת בשלטון, אסון אחרי אסון.